קהל יקר, משפחות, צוות חינוכי, צוות הנהלה ואורחים נכבדים. ברוכים הבאים לערב השורשים לשנת תשפ"ו של שכבת ז' מהמקיף למדעים עמית שדרות. התכנסנו כאן הערב כדי להוקיר את שורשינו, אותם חקרנו לאורך השנה. שורשים המהווים את זהותנו, גם כן כמו תחושת שייכות עמוקה. במהלך עבודת השורשים גילינו שהדיאלוג שלנו עם העבר הוא הקרקע ממנה אנו צומחים. הקשר בין העבר להווה אינו רק חשוב, הוא אחראי לצמיחה שלנו ומעניק משמעות לעתיד. כפי שאמר מפקד הפלמ"ח יגאל אלון זיכרונו לברכה, אדם שאינו יודע את עברו, ההווה שלו דל ועתידו עוד בערפל. כפי שאמר והערב אנו בוחרים להאיר את העבר כדי לחזק את ההווה ולבנות עתיד מלא תקווה. אך לפני שנתחיל, אני מתכבדת להזמין את המנהל בית הספר, מר רדי דגן, לשאת דברים. בעיר המיוחדת שלנו להסביר מה זה ערב שורשים לא צריך. אני לא מכיר עיר, לא רק בארץ, בעולם, יותר שורשית מהעיר שדרות. ואני רוצה להזמין את ראש העיר של העיר הכי שורשית שאני מכיר לבוא ולברך את תלמידי ותלמידות כיתה ז' שלנו, בני המשפחות. מר אלון דוידי, ראש העיר שלנו, בבקשה. טוב, ערב טוב לכולן ולכולם, להורים ולתלמידים היקרים. תמיד אני מתרגש להיות פה בבית ספר, והאמת היא שההזמנה לערב הזה היום, שהתקשרת אליי, אני יצאתי עכשיו משעה של פגישת זום, ידיעות ספרים. אתם מכירים מה זה ידיעות ספרים? ידיעות ספרים זה כל לא העיתון, יש הוצאה שנקראת ידיעות ספרים, והמנכ"ל כבר כמה שנים רודף אחריי, כאילו כל פעם אומר לי תכתוב ספר, תכתוב ספר. אז זה עובד ככה שכאילו אני לא למעשה כותב, אני מתראיין אצל סופרת, והסופרת למעשה מאבדת את כל מה שאני אומר. ולמה אני אומר את זה? לא בגלל הסיפור שספר ואני רוצה שתקנו אותו, אני אומר את זה כי זה מדהים, כי הספר מספר כאילו אמור לספר את הסיפור שלי ברמה האישית ואת החיבור לשדרות וקצת על העיר שדרות ומה שקורה עם העיר. ואני כל פעם שואל את עצמי הרבה שאלות על מי אני, כאילו ממה נהייתי, איך, נכון, אבא ואמא שלי דאגו שאני אגיע לעולם, אבל מי שאני, מה שאני, אני היום בן 53, כבר סבא, ועשיתי כמה דברים בחיים, מאיפה זה בא? מה, זה הכל שלי? וזה מדהים שהפגישות הראשונות שלי עם הסופרת, הם מדברים על סבא שלי, ועל הסבא שלא הכרתי מהצד של אמא שלי, ועל הסיפור חיים של אמא שלי, הקליטת עלייה שלה, ועל הגירושים של האבא שלה מהאימא שלה, כי הייתה אישה שנייה שהם עלו מפרס, ואת כל מה שאימא שלי עברה, ואת כל התחושות שלה. אימא שלי עלתה מפרס בשנות ה-50, הגיעה לקריית שמונה, ואת הסיפור של סבא שלי, ומה סבא שלי עשה, ואיך עשה, ומה הוא עשה בפרס, ומה הוא הגיע, וכל המחשבות של אבא שלי, מה הוא רצה להיות, ומה הוא לא יכל להיות. ולאט לאט אני קולט שכל מה שאני, יש לי קצת זכויות על זה, אבל המון של מי שאני, זה האבא ואמא שלי, זה האחים והאחיות שלי, זה אחות אחת שלי, זה המחנכים שלי בבית הספר, בבית ספר היסודי,
ובגן, ותחשבו על זה שנייה אחת על כולנו פה, בעיקר על יותר מבוגרים, יש לכם כל פעם איזה הבזקים על תקופות חיים מסוימות, ומקרים מסוימים שמאוד מאוד השפיעו על החיים שלכם. ובדיוק אדי, אתה התקשרת אליי ואמרת לי ערב שורשים, ואמרתי לך שאני באמצע הדברים, אמרתי אני בא. כי הייתי חייב לשתף אתכם בחוויה הזו, כי אני חושב שיש אמרה כזו, אדם שאין לו עבר, אין לו עתיד, אבל זה לא מספיק רק לדבר, אנחנו צריכים להרגיש גם מחויבים ומלאי הכרת הטוב לשורשים שלנו. וגם אם אנחנו מקבלים הרבה דברים אחרים, יש הרבה אנשים שהגיעו בעלייה מאוד מאוחרת, אנשים שהגיעו מנרטיבים שונים וכו', אבל בסוף הסיפור שלנו זה לא רק אנחנו, זה מה שהביא אותנו לעולם, וזה השורשים שלנו. אני כראש עיר, אחד הדברים שאני גאה בו, הכי הרבה זה בית המייסדים שלנו. אנחנו הקמנו בית מייסדים בעיר שדרות, שבבית המייסדים הזה יש בו גם ארכיון של כל מה שקרה בשדרות. ואנחנו לא משכתבים היסטוריה. אנחנו לא, עיריית שדרות, דוקטור ארלה כהן, הוא למעשה יושב מכל משפחה, והארכיון הזה פתוח לכולם, ספר את הסיפור שלהם. לא מהעיניים של איזה היסטוריון שהיה בשנות ה-60 או ה-70. ממש הסיפור המשפחתי, ואני הכי הרבה מתרגש שאני מזמינים אותי לערבים שאנחנו עושים, שמשפחות בוחרות להביא את כל החמולה מה שנקרא, ולספר על השורשים, אם זה ממרוקו, ואם זה מתוניס, או מפרס, או לא יודע מאיפה, ואת כל מה שקרה עד היום. וקצת הרחבתי על זה, אני יודע, קודם כל שיתפתי אתכם, כי זה אחד מהדברים שממש נוגעים לי ללב, ואני רואה גם את ההשתתפות הגדולה מאוד של ההורים, וכנראה זה גם סיפור של כולנו, ואני חייב לומר שזה, אולי דיברת על זה אדי, אני בשבועות האחרונים, אני יוצא לי לדבר על העניין הזה של אנטי שביר. הסיפור הזה של העיר שדרות הוא סיפור מאוד מיוחד. אני לא יודע אם יוצא לכם הרבה לדבר עם אנשים בחוץ, אבל כולם מדברים על הפלא הזו, על הפלא של העיר שדרות. איך שדרות ממשיכה להתקדם, לצמוח וכו', שאנחנו רואים מה קורה בצפון, ואנשים כן חוזרים הביתה, לא חוזרים הביתה. ואני חושב שיש לנו משהו בעיר שהוא מאוד נוכח. העניין הזה של לדבר על השורשים שלנו, לחיות על השורשים שלנו, ולשים להם מקום של כבוד, היא התבאסה שאתה לא מספר לה את השורשים שלה. מה זה, מתוקה? כמה יש לך? איך עשית את זה? 4, עם כיפוף כזה. איפה אשתו? איפה האישה? תראה איך היא שמחה, מבסוטית. אבל לא רק 4, אפשר גם 7, אפשר גם 8. איך קוראים לקטנה? איך? לירן? דבר. נו, אמרת שאתה פה, איך קוראים לך? איך? לא שומע. נאורי, ואתה מה, הגדול בבית או הקטן? אתה סנדוויץ' כמוני? אוכלים אותך משני הכיוונים, חוטף כפות מהגדולים והקטנים מנדנדים? אז נאורי, קודם כל טוב שהגעת לפה, אז אני רק רוצה לאחל לכולכם, שיהיה לכם ערב מקסים, ערב מחזק, ושפו לצוות החינוכי, אבל בעיקר לתלמידים והתלמידות שאני בטוח שכולם מתרגשים, רק טוב. אני פגשתי את אלון כמנהל בית ספר לפני 13 שנים, והדבר הראשון שאמר לי אלון בפגישה הראשונה, אדי, אני רוצה שתוציא לדרך כאן בבית הספר את כיתת הוותיקים שקיימת מאז ועד היום, ולפני שבועיים אלון היה כאן בפעם ה-13 לחגוג את מה שאנחנו קוראים קפה מקיף כללי עם כיתת הוותיקים, כמה שורשים וותיקים חשובים לו. אתם רואים גם ממה שהוא עושה עכשיו, הולך אל העתיד, וגם אל מול זה שהוא נמצא כאן ובקפה גוטווירט מול הוותיקים. אז תודה רבה לאלון, תודה רבה לגיל, ראש מינהל חינוך שגם כן נמצא כאן, ובהצלחה לתלמידים ולתלמידות של המקיף הכללי, כיתה ז'.
אם הייתם אותי שואלים מה עדיף להיות, קטנים או גדולים, יש תשובה אחת לי בראש. כשהייתי קטן ידעתי מה לדרוש, לשחק במטבוחים, לאכול ים ממתקים, ממש כמו בימים שהיינו ילדים, לבנות לי רכבות ומידה של קוביות, כמו פיטר פן צעיר לנצח להיות. כן, אני זוכר איך הייתי קטן ושיגעתי את כולם, לא היה חמוד ממני ופתאום עכשיו נדמה לי שלהיות קטן זה הכי כיף בעולם. איך שיחקנו אצל השכנים, רצנו יחד בשדות אחרי פרפרים, ובלילה אחרי כיבוי אורות ניצחתי את כולם במלחמת פריות. להיות עם חברים, ליהנות מפינוקים, ובשבת בבוקר לישון עם ההורים, לספר אגדות, לפחד ממחשבות, ואז פתאום לבוא ולמשוך לך בצמות. כן, אני זוכר איך הייתי קטן ושיגעתי את כולם, לא היה חמוד ממני ופתאום עכשיו נדמה לי שלהיות קטן זה הכי כיף בעולם. אני זוכר איך הייתי קטן ושיגעתי את כולם, לא היה חמוד ממני ופתאום עכשיו נדמה לי שלהיות קטן זה הכי כיף בעולם, זה הכי כיף בעולם. ויום אחד תהיו מורים ותבינו שכך עובד לו העולם. קטנים רוצים להיות גדולים, הגדולים רוצים לעצור פשוט הזמן. שיגעתי את כולם, לא היה חמוד ממני ופתאום עכשיו נדמה לי שלהיות קטן זה הכי כיף בעולם. כן, אני זוכר איך הייתי קטן ושיגעתי את כולם, לא היה חמוד ממני ופתאום עכשיו נדמה לי שלהיות קטן זה הכי כיף בעולם, זה הכי כיף בעולם, זה הכי כיף בעולם. אנו עומדים כאן תלמידי שכבת ז' כענפים צעירים על עץ עתיק. שורשיו עמוקים נטועים בקהילות רחוקות, בארצות שונות, בשפות ובמנהגים שעברו מדור לדור. הכרתם לא מצריכה מכונת זמן משוכללת, מספיק להביט בעיניים של סבא, להקשיב לסיפור של סבתא או לדפדף באלבום תמונות ישן שדפיו כבר הציבו. ועכשיו הגיע הרגע לצאת למסע מרגש במנהרת הזמן, מסע לעבר, הרבה לפני שנולדנו, לאותו רגע היסטורי מרגש שאומה שלמה לא תשכח לעולם. זוהי זכותו הטבעית של העם היהודי להיות ככל עם ועם עומד ברשות עצמו במדינתו הריבונית. לפיכך נתכנסנו אנו חברי מועצת העם
נציגי היישוב העברי והתנועה הציונית, ביום סיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל, ותוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית, ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. שמעו אחי, אני עוד חי, ושתי עיניי עוד נישאות לאור. רבים חוכי, אך גם כחי, ולפניי שנים רבות מספור. אני שואל ומתפלל, טוב שלא עבדה עוד התקווה. עובר מזמור מדור לדור, כמעיין מאז ועד עולם. אני שואל ומתפלל, טוב שלא עבדה עוד התקווה. חי, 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 כן אני עוד חי, זה השיר שסבא שר אתמול לאבא, והיום אני עוד חי, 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 עם ישראל חי, זה השיר שסבא שר אתמול לאבא, והיום אני עומדים ימיי ולילותיי, ובשמיים עמוד האש עוד קם, אשיר בלי די, אפרוס ידיי לידידיי אשר מים. אני שואל ומתפלל, טוב שלא עבדה עוד התקווה. חי, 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 כן אני עוד חי, זה השיר שסבא שר אתמול לאבא, והיום אני עוד חי, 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 עם ישראל חי, זה השיר שסבא שר אתמול לאבא, והיום אני חי, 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 אני עוד חי, חי, חי. חכי, את צריכה לתת להם להיכנס. כאן, בסדר? אולגה! לאחר כ2000 שנות גלות, בהם שורשי אבותינו היו נטועים בארצות רבות, שורשים שציפו, קיוו וחלמו לשוב, חזרנו הביתה, חזרנו לארץ המובטחת. מרוקו, תימן, אתיופיה, רוסיה, טוניס ועוד. כל מדינה היא עולם שלם, שפה, ריחות, טעמים וזיכרונות. שורשים שנדדו, עברו, התמודדו, אך מעולם לא נשברו. והיום כל הסיפורים מתכנסים למקום אחד, לכאן. אני מזמין את תלמידי השכבה לרקוד פסיפס עדתי, כי יחד אנחנו פסיפס ישראלי אחד. שני הורים עליזים צעירים שהורידו בשבילי את המשפחה שלי, וכשיש לי מסיבה רק תביטו מי שבא, רק תביטו מי שבא. סבבה, אבא בא, אריה מכפר סבבה, בא ברוך ברוך הבא, עם דודה דודה רבה. סבבה, אבא בא, גם הסבתא יא בבא,
אבל אני שואל, מכל הצדדים אני שומע, סלח פה זה ארץ ישראל, פה זה ארץ ישראל יא סלח, פה היה דוד המלך חי, פה אתה תחיה גם כן אינשאללה, בארץ ציון כי כבר אדוני. אך יא רב יא רב, אך יא ווילי יא וויל, איפה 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 ארץ ישראל. אך יא רב יא רב, אך יא ווילי יא וויל, איפה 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 ארץ ישראל. Добрый вечер, эй, полегче, пусть он длится бесконечно. Нам сегодня было хорошо. Этот праздник не подвел, я почти уже ушел. И тут она выходит на танцпол. Ну почему я просто не пошел домой? Зачем сказал я, что сегодня холостой? Я танцевал так, как не снилось никому. Я не пойму, но почему? Смотрите! Зацепила меня, ослепила меня, до порога довела, а любви не дала. Зацепила меня. أهلا بيكم رحتوا خاربي فرح بكم زيتوا يا حبابي يا محلى اليوم أهلا وسهلا أهلا بيكم أهلا وسهلا أهلا بيكم رحتوا قلبي فرح بكم زيتوا يا حبابي يا محلى اليوم أهلا وسهلا أهلا بيكم. Ֆիրսորենն էրիթու Իչու ռաչի tu դուխտեր Եգել պոյեքիլ մետու Դեր է tu յապլիկ Ez me դուխտեր me վերիղ Էջեշ միոֆուն տուրը Գիսմետ գերդոշ էրիմը О девушки, я славлю вас застенчивых И в меру добрых и не в меру злых, отчаянных, красивых и изменчивых, полуволшебных и полуземных.
בארץ הקודש, בארץ המובטחת, אנו שווים לצמוח, לגדול ולהכות שורשים מחדש. אני מאחלת לכל אחד מאיתנו להמשיך ללמוד, להכיר ולהוקיר את השורשים שלו. ככל שנדע את שורשי משפחותינו, נבין טוב יותר את עצמנו. השורשים שלנו מעניקים לנו כוח, זהות וביטחון, והם אלה שידחפו אותנו קדימה, לחלום, להעז ולהגשים, להאמין ביכולותינו ולהניע אותנו לכבוש כל פסגה ולממש כל יעד. לא רק כאנשים פרטיים, אלא כעם אחד עם לב אחד. אנו מודים על הזכות לחיות כאן וגאים להיות ישראלים. אם תשאלו מאיפה אמא שלי, היא קודם כל תל אביבית, משפחה ירושלמית, עלו ב-1890. היא עושה את הקוסקוס האלג'יראי הכי טוב בארץ, תוך כדי מדברת שוטף צרפתית. אם תשאלו מאיפה אבא שלי, הוא קודם כל מכפר סבא, החולצה ממילאנו, הג'ינס מקניון הרים. אמא ואבא שלו עלו ארצה מוורשה, הוא כזה מערב ים תיכוני. אז מה זה עושה אותי? חצי חצי רבע רבע, למה אני עדיין לא שלם? איזה חלק בי קובע? אם תשאלו אותי מה אני באמת, ישראלי קומפלט, מלא מלא מלא, ישראלי קומפלט, על מלא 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 מלא. אם תשאלו אותי מאיפה אשתי, היא קודם כל פתח תקווה, יש בהונגריה מרוקו, עטופה בשנל, היא יפה יפה כמו הקמנוגנו בשוויץ, והילדים שלנו נולדו בישראל. אז מה זה עושה אותה? חצי חצי רבע רבע, למה אף אחד פה לא שלם? ואיזה חלק הכי קובע? אם תשאלו אותי מה הם באמת, ישראלים קומפלט, על מלא מלא מלא, ישראלים קומפלט, על מלא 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 מלא. אז מה זה עושה אותי? חצי חצי רבע רבע, למה אני עדיין לא שלם? ואיזה חלק בי קובע? אם תשאלו אותי מה אני באמת, ישראלי קומפלט, ישראלי קומפלט, כן כן כן. אז אם תשאלו אותי מאיפה אני, יש לי כל כך הרבה ספקולציות, אני תמיד אזכיר לכם מישהו אם תפגשו אותי. אני שר על הארץ שלי במקצב לטיני, וזה כל היופי פה לדעתי. כל תלמיד חקר את מה שעבר על בני משפחתו, כל אחד ושורשיו, כל משפחה והסיפור הייחודי לה, המקום ממנו הגיע, התלאות שעברה ורגעי השמחה. אך לצד כל השוני והייחודיות, יש נוחות אחד שמחבר את כולנו. לאחר המסע הארוך, העלייה לארץ ישראל, בסוף כולנו הגענו לאותו מקום.
כאן, בעיר שלנו, שדרות, נמצא הבית של כולנו, עיר שמורכבת מפסיפס אנושי, עשיר של עדות, מסורות ומנהגים שנאספו אליה לאורך השנים מכל קצוות העולם. עיר שבה השורשים של כל משפחה מתחברים ויוצרים יחד סיפור אחד משותף, סיפור של חיבור, של אהבה, של תקווה וסיפור של בית אחד, שדרות. כאן הלב שלנו פועם וכאן השורשים שלנו ימשיכו לצמוח. אל מול גבולות אשר יונתן, איפה שזה היה מקודם זה היה מעולה, רק תחזיר לאיפה שזה היה מקודם. השעות במרחקים אבודים אני יכול עוד לזכור בית קפה קטן אפור כשהיינו ילדים בחום השמש ביום של חג או יום של חול שדרות ובית, עוף וכינור במקום בעיר גם פעוט כוסות ומשחקי קלפים בעיניים השותקות ראית אנשים קשי יום ולשמחת חיים בלילות הקיץ כששרנו בקולי קולות שדרות ובית איש מכינור מגבלות השעון במרווחים ארוכים אני רוצה עוד לשמור את הדמויות, את הפנים, הסיפורים הישנים בלילות הקיץ ששרנו בקולי קולות טיפוסים שמוזר אומר שלום לכל מכר מרחוק בלילות הקיץ ששרנו בקולי קולות שדרות ובית איש מכינור בלילות הקיץ ששרנו בקולי קולות שדרות ובית איש מכינור
תודה רבה. עבודת השורשים שלנו לא מסתיימת הערב, היא רק מתחילה. קיבלנו לידינו פיקדון יקר, את הסיפור המשפחתי שלנו. אנחנו מבטיחים לשמור עליו, להוסיף לו פרקים חדשים של הצלחה, של נתינה ושל אהבה. תודה שהייתם חלק מהערב הזה. תודה שהענקתם לנו עבר שנוכל לבנות עתיד. אנו גאים להיות החוליה הבאה בשרשרת, הענף הנוסף שישגשג ויצמח במורשת המשפחתית שלנו. הערב הזה אולי מסתיים, אבל הסיפור שלנו ממשיך להיכתב בכל אחד ואחת מאיתנו. לפני שניפרד, אנו מזמינים לבמה את מחנכות השכבה ואת רכזת השכבה. זה העובד? איזה אלופים התלמידים, איזה ערב, זה הכל הם. ערב טוב לכולם, אנחנו עדיין לא סיימנו ילדים יקרים. עופרה מנהלת החטיבה, אני רוצה כאן להודות לאישה מיוחדת במינה, אחת והיחידה, אליאן אוליאל, מחנכת זין 4, מנהלת שכבה זין, שמנצחת פה על הכל, כל הערב שאתם ראיתם כאן. אני כמנהלת מתמוגגת מגאווה מצוות כזה מופלא. כל מה שראיתם פה זה אנחנו למעשה הפקה של המחנכות עם התלמידים, אין פה שום כוח חיצוני, אין פה שום סיוע חיצוני. שפו לצוות, שכבה זין, האלופות, כל הכבוד. תודה עופרה יקרה. משפחות יקרות, תלמידיי האהובים, צוות חינוכי והנהלה יקרה, ברגעים אלו, כשאנו מסכמים ערב כל כך מרגש ומשמעותי, אני רוצה לומר תודה. תודה על הזכות הגדולה שניתנה לי, להיות חלק מהדרך של הילדים המדהימים שלכם. ללוות אותם, להאמין בהם, להצמיח ולצמוח יחד. לראות איך הם מגלים בכל יום עוד ועוד מהכוחות הטמונים בהם. תלמידים יקרים שלי, הערב הזה הוא תוצר שלכם, של השקעה, אחריות, יצירתיות ושיתוף פעולה. לאורך השנה זכיתי לראות כל אחד ואחת מכם צומח בדרך האישית שלו, ואני גאה בכם מאוד. תודה גדולה למחנכות השכבה היקרות וליועצת השכבה אסתר המדהימה ולתומכות הוראה ולרכזת המוגנות על הלב, הנתינה והמסירות האינסופית. תודה להנהלת בית הספר על התמיכה והאמון ולצוות המנהלה הנפלא, בעוד רגע אתם הולכים, שדואג תמיד להפוך כל חלום ורעיון למציאות. ולכם משפחות יקרות, תודה על שיתוף הפעולה ועל האמון בדרך החינוכית שלנו עם ילדיכם היקרים לנו ולכם כל כך. מאחלת לכולנו שנמשיך לזכור תמיד את השורשים שלנו, ובזכותם נמשיך להצמיח דור שחולם, מאמין ומגיע רחוק. תודה. לשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד. עדנה, בואי, עדנה. קולות בלבב בנימה, נפש יהודי הומיה, ולפתי מזרח קדימה, עין לציון סופיה. עוד לא אבדה תקוותנו,
עכשיו אתם